אל תיתנו למראה הפסטורלי הזה להטעות אתכם. דילוג! מטעי התפוחים, הסמל הגדול של דרת שטופח, שכונה צפונית מזרחית למרכז עזה. היא לא שכונה של חקלאים מגדלי תפוחים. זו שכונה טרור. צהל מסכם כאן שבוע לחימה עצימה מאוד. מאות מחבלים חוסלו, מאות תשתיות הותקפו, וזו רק ההתחלה. שבוע נכנסתי לכאן לראות מקרוב את הלוחמים באתגר המבצעי. מי שאמון על הזירה הזו הם לוחמי הקומנדו, יחד עם יחידת הרפאים המסווגת של היחידה הרב-מימדית. בכל רגע נתון יכול לצוץ מחבל אחד או חוליה. בזמן הסקירה שאני מקבל כאן, מגיעה אינדיקציה חמה לבניין סמוך, כ-80 מטר מכאן, חוליית מחבלים עם טילי נונטט. בתוך שניות יוצאים להתקפה, כאן מתחילה לה דרמה של ממש. מפינים של משהו הולך להתרחש בעוד רגע, סביר להניח שהם מחפשים את המסתור שלהם, אבל גם באותה נשימה סביר להניח שהם ינסו להגיע לאחד החלונות, אחד הפתחים, ינסו להוציא אפילו את המתקפה שלהם. סיכוי לנסות להסתפר, בזאת הסתיים הסיפור. נקעת יש יותר משמעות. כמו שאתם רואים, היד נשמד. שתיים כאן קודקוד, עבודה יפה. אתם יכולים לקפל את הכוחות בזהירות, להמשיך לשימות. מתחת לאדמה יש עוד מאות מחבלים. הנהגת החמאס סימנה אותם להיות המכשול שבדרך, לייצר כמה שיותר פיגועים לבלימת הכוחות. הימים הקרובים, מעריכים כאן, המשימה תושלם.